שמחזירה את הסדר הישן והטוב של דמוקרטיה מתוקנת, ליברלית, פתוחה, עם זכויות, עם חירויות, עם הגנה על קניין, על חיים. אלה דברים שלא קיימים היום במדינת ישראל. ואת זה אנחנו מקדמים. אנחנו מקדמים את חיזוקה של הדמוקרטיה, את חיזוקן של הזכויות והחירויות, ואת חיזוקו של ערך השוויון שמופר כאן פעם אחר פעם אחר פעם. יוליה, טוב. נכון, אבל אני מבקש שלא להפריע. יוליה, אבל את היית יושבת ראש ועדה בקדנציה הקודמת. ויקדור. בבקשה, גברת. פוגע בכלכלת ישראל. שנייה, יוליה, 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 אל תכריחי אותי. יוליה, אני אקרא אותך לסדר. יוליה, את היית יושבת ראש ועדה, את יודעת איך זה לנהל ועדה, איך זה לנהל שיח מכובד, ענייני, גם כאשר מתווכחים. מה זה המילה הזאת? שמחה, שמעת את האמירה שלה? לא שמעתי כלום. אז היא אמרה אמירה שלא ראויה להישמע בכנסת. לא, לא.